בוקר טוב. בפרשת חיי שרה נראה את החלק הראשון של קבורת שרה, שקבורת שרה שם הוא מאוד קצר. עיקר הסיפור הוא קניית השדה. עכשיו, בסך הכל סיפור ארוך, אנחנו נעבור עליו, אין לו קושיות גדולות. אבל אנחנו נתמקד בשאלה שהיא לא קשה על אף פסוק, אלא באופן כללי על הפרשה הזאת. והיא למה נכתבה? האם נכון לשאול את השאלה הזאת בכלל? זאת אומרת, אפשר להגיד למה פרשה נכתבה? כי זה מה שקרה, התורה כותבת מה שקרה. על זה שהתורה כותבת מה שקרה לעבוד זה לא כל כך משכנע. אברהם, כתוב בן כמה היה שהוא עלה לארץ, זוכרים? 75, יפה. בן כמה היה שהוא מת? 175. זאת אומרת שסיפור אברהם הם 100 שנה. אברהם הוא מעבוד שיש עליו הכי הרבה, אני חושב גם באופן כללי, מהאנשים שבתורה סך הכל שיש עליהם אישית הכי הרבה סיפורים, אולי שני אחרי משה. ואם נמקד את הסיפורים, כמה זמן, בטח לא נותנים 100 שנה, לא 50 שנה, וגם לא 10 שנים, אם נמקד את הסיפורים. מעט מאוד מהקורות של אברהם מסופר. אז זה לגיטימי, בוא נגיד ככה, לשאול למה מסופר ולמה לא מסופר. ישנם מהמפרשים הראשונים שהתמקדו בכך. יש את התועליות של הרלב"ג, שהוא כותב כל פרשה למה נכתבה. רד"ק, שיש לנו רק על בראשית מהתורה, כותב על כל פרשה למה נכתבה. והוא מאוד קיצוני בזה. למשל, על עקדת יצחק, זה לא למה נכתבה. אלא זה, למה היא קרתה? זאת אומרת, היא קרתה כדי להיכתב. בכלל לא, זה לא מסר לאברהם, זה מסר לנו, טוען הרד"ק. אבל יש מין ציפייה שהפרשות באות ללמד אותנו משהו. אני יכול להעיר שאולי הפשטן יכול להתווכח עם זה. לא יודע. דיון. אבל באמת, בואו נצא מתוך נקודת הנחה כזאת. מה שמיוחד בפרשה הזאת, זה שהראשונים, הרגילים, על הדף שואלים את השאלה הזאת. והם עושים את זה בסוף. אנחנו רגילים שאבן עזרא, הרמב"ן, הם בכל פסוק מסבירים את הפסוק. אין להם הרבה פעמים שהם בסוף אומרים, רגע, יש לי פה משהו כללי. בפרשה הזאת, גם הרמב"ן וגם אבן עזרא, בסוף הפרשה, זה בדיבור המתחיל על הפסוק האחרון, אבל הם קודם מפרשים את הפסוק האחרון, ואחר כך הם דנים בשאלה למה נכתבה זאת הפרשה. אני אקרא לכם את שניכם. בן עזרא, זה מאוד מאוד לא ארוך כדרכו, כותב כך רבי אברהם בן עזרא: נזכרה זאת הפרשה להודיע מעלת ארץ ישראל על כל הארצות לחיים ולמתים, ועוד לקיים דבר השם לאברהם להיות לו נחלה. שני פירושים מביא בן עזרא, ושניסח אותם מאוד קצר. נקרא את הרמב"ן עכשיו שיביא עוד שלושה תירוצים. אז יהיה לנו חמישה תירוצים בראשונים. מה זה אומר? מאוד מחזק, לא, אז יש חמש סיבות. מורי ברבי, הרב מדן, לא, יש לו משפט כזה. אומר, למה קוראים את מגילת רות בשבועות? יש 10 טעמים בספר התודעה. אבל למה קוראים את מגילת אסתר בפורים? יש רק סיבה אחת. זאת אומרת שאם יש סיבה, הרבה סיבות, מה זה אומר? אין לנו מושג, אז אפשר למצוא עוד סיבה ועוד סיבה ועוד סיבה, אבל דבר שהוא טבעי ומתבקש, אין לו הרבה סיבות, אנחנו פשוט יכולים להסביר אותו. אז כך גם כאן, אז שני הפירושים של אבן עזרא, במקום שאני אקשה עליהם, פשוט הרמב"ן אחרי שהוא מביא את דבריו, הוא גם מקשה עליהם. אז אני לא רוצה להכביר פה, להכביר קושיות, אז קודם נבין, אז הראשון זה להודיע מעלת ארץ ישראל על כל הארצות לחיים ולמתים. ארץ ישראל לא רק חיו בה, אלא גם קבעו בה את שרה. והשני, לקיים דבר השם לאברהם להיות לו נחלה, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם את הארץ, אז, וזה לא כל כך התקיים בחיי אברהם, אז הנה, את המערה של פרון החיתי, זה כבר התקיים בחיי אברהם. אלו סיבות אבן עזרא. הרמב"ן, זה באמצע, בשניהם, זה פשוט באמצע פסוק יוטט, קשה למצוא את זה, ונכתבה זאת הפרשה, להודיע חסדי השם עם אברהם, שהיה נשיא אלוהים בארץ, אשר בא לגור שם, והיחיד בכל העם קוראים לו אדוני. והוא לא אמר להם כן שהוא היה שר וגדול. וגם בחייו קיים לו, והגדלה שמך ויהיה ברכה.
אני חייב לומר שמכל הפירושים, זה הפירוש החלש ביותר. ממש דרך אגב, קוראים לו יפה. מסעו מתן, קוראים לו יפה. ובסדר, חזב, אנשים מנומסים. אבל רק אני אגיד איזושהי נקודה על היתרון לפירוש הזה, בגלל חולשתו, נמצא לו יתרון, שהוא היחיד פה שמסביר את האריכות של, של השיח. זאת אומרת, כמעט לכל הפירושים תכתוב, ויהי כן אברהם את חלקת השדה, מאת עפרון החיתי, ויקבור שם צרה אשתו. למה את כל הסיפור, הפירוש הזה הוא היחיד שיסביר את זה, כי באמת פירוש לא כל כך משכנע. ואשתו מתה ונקברה בנחלת השם. המשפט הזה הוא לא ברור לגמרי אם הוא המשך של הפירוש הקודם, או שזה עוד יתרון דומה קצת לאבן עזרא, אבל אחר כך הרמב"ן נדחה את זה באבן עזרא. ועוד, כי רצה להודיענו מקום קבורת האבות, באשר אנחנו חייבים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים. בגלל שהרמב"ן נדחה את האבן עזרא, ואין פה מי שידחה את הרמב"ן, כן, כל הפירושים האלה יהיו חלשים במיוחד, שרק יראו לנו כמה הקושייה הזאת באמת חזקה, שראשונים גרדו כל מיני... אז על זה אני לא רוצה להיכנס לשאלה, האם... מה צריך להיות יחס הקברים. אני רוצה להגיד על זה בעדינות. קודם כל, אם צריכים לכבד מקום אבותינו הקדושים, צריכה התורה לכתוב באיזשהו מקום שצריכים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים, זה דבר שהוא שנוי במחלוקת. לא, לכבד בטח צריך לכבד. אני אגיד לך יותר מזה. כל אבותינו הקדושים בתורה ובנביאים, כתוב איפה נקברו. זאת לא הקושייה למה כתוב ששרה נקנה, אלא יש עריכות בעצם הקנייה. נראה שיש פה חשיבות לא רק איזה ששרה נקברה במערת המכפלה, אלא גם לקנייה של המקום. ממש, הנושא של הפרשה זה לא איפה נקבירה שרה, שזה הפסוק האחרון, שני הפסוקים האחרונים. הנושא של הפרשה זה הקנייה של השדה. ואת זה הרמב"ן לא מסביר פה. אבל לעצם העניין, אני אנסח את זה ככה. ודאי שבתקופת בית שני, עם ישראל התפלל במערת המכפלה. וזו ראייה היסטורית נורא פשוטה. והיא המבנה של מערת המכפלה. הרעות של מערת המכפלה, אני חושב שהזכרתי זה פה, או לא, שירו שני, הוא הרודיאני. בונה אותו הורדוס. הורדוס כדי להתקבל על העם, או על החכמים, או על הפרושים, הוא בונה שני מבנים גדולים, הקטן מהם, למרות שהוא ענק גם, זה מערת המכפלה, שהוא נשאר עד היום, ותר הבית שבונה גם את ההר, וגם אחר כך את בית המקדש, שזה מבנה ענק ואדיר, שהיה... נחשב אז אחד המבנים היפים בעולם, כמובן לא נשאר לנו המבנה, אבל כן נשאר לנו ההר. והרומאים אגב ניסו להרוס אותו, אנחנו רואים את המקומות שהם ניסו להרוס, ולא הצליחו מרוב שהבנייה הייתה מרשימה. מזה שהורדוס בונה את מערת המכפלה, הוא מבין שזה נורא נורא חשוב ליהודים, הוא לא בנה את זה כי זה היה חשוב לו, הוא עשה פרויקט ענק, הוא השקיע זה בהמון כדי שהעם יאהב אותו. זה מראה שהעם מתפלל במערת המכפלה. אין לנו מערת המכפלה, או ציווי, או הזכרה להתפלל במערת המכפלה, לא במדרש ההלכה ולא במשנה. יש לנו אזכור אחד בחז"ל במדרש על כלב בן יפונה, כשבמרגלים, שהוא התפלל במערת המכפלה. ויבוא עד חברון, למה כתוב ויבוא עד חברון, שהוא עשה עיקוף, שרק הוא בא כדי להתפלל במערת המכפלה. הזכור הזה יותר משהוא מדבר על עצמו, הוא מדבר על כל השאר, כמעט 3,000 דף בבבלי. לא אכלת פעם אחת, כל הירושלמי, לא אכלת פעם אחת להגיד שהדבר הזה קיים, חשוב, איזה תאריך בשנה. אז נראה שמצד אחד אנשים התפללו, ומצד אחד חז"ל לא רצו לקבוע חובת תפילה. כן. כאילו, באופן די רציף ביהדות, פולחן של קברים, לא? אז אני רוצה לנסח את זה כך. מנסים למנוע בגלל שאנשים מתפללים. בדיוק, אז זה גני שדורים. נכון, נכון. זה יותר מזה, כאילו גם מבנה מערת המכפלה קיים עד היום, המקדש לא קיים, אז אם יעגנו את זה ב... לא יודע, במקורות בחז"ל וכו', אז אולי יהפכו את מערת המכפלה למקדש חדש.
מה שאתה אומר ככה, זה מצד אחד הורדוס בנה זה ראייה, מצד שני הרומאים לא הקריבו, לא הרחריבו, אז אולי זה ראייה הפוכה? שאלה, אני לא בטוח. לא, באמת אנשים התפעלו, חששו מזה. כן, יכול להיות. באופן כללי, אני חושב שזה הניסוח עם כל העדינות, בסך הכל אפשר להגיד שהעם כן התפלל באופן כללי בקברים, וההלכה הסתייגה מזה. אני חושב שככה אפשר לתמצת, כמובן יש חריגות גם פה וגם שם. אתם יכולים לראות שולחן ערוך ורמל על מנהג להתפלל בקברים בערב ראש השנה. שם הערה בכלל של הרמה, של ללכת לקברי גויים, של להזכיר לך את המיטה, שזה בטח לא קברים קדושים. זה מין ניסיון התמודדות, זה לא הנושא שלנו, זה רק בגלל הרמב"ן אז הזכרתי. הוא המשיך ואומר, ורבותינו אמרו שגם זה מיני ניסיונות של אברהם, שביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא עד שקנה אותו. זה פירוש מרתק, הוא מופיע בגמרא בסנהדרין. אגב, באבות דרבי נתן שיש במסכת אבות, כתוב, 10 ניסיונות נתנסה אברהם. אבל לא כתוב מים. אז יש כמה הצעות. בעבוד הרמינת הנקדת יצחק, זה הניסיון האחרון. אני חושב שזה המניין המקובל. אבל יש מניינים נוספים, וזה אחד מהם שאומר שגם זה ניסיון. זה אומר שכל הפרשה הזאת מראה כמה היה קשה לאברהם. סיבה ממש ממש מעניינת. לנו לזה כל כך שולי. אבל מעניין הדבר הזה. בא לקנות ולא, וניסה. עד שבסוף הצליח. זה קריאה מרתקת, ואולי נזכיר אותה גם אחר כך. וממשיך אבן עזרא, אמרנו שצריך לדחות את טעמי אבן עזרא, ולא ידעתי טעם לדברי רבי אברהם שאומר להודיע מעלת ארץ ישראל לחיים אמיתיים, הראשון והשני של אבן עזרא, ועוד לקיים דבר השם להיות לנחלה, הוא דוחה את שם אחד אחד, הראשון, על זה שזה ארץ חשובה, כי מה מעלת לארץ בזה כי לא ילוכן על ארץ אחרת לקוברה, הם חיו בארץ ישראל, מתו בארץ ישראל, אז מה זה מעלת ארץ ישראל לחיים אמיתיים? מה רצית שיעשה? מתה בחברון, נגיד אין מעלת ארץ ישראל, אז צריך לקבור אותה באיזה מקום אחר. ככה הוא לוחת הראשון, ואת השני, לגבי זה שהתקיים לאברהם, ודבר השם לאברהם על כל הארץ היה ונתקיים רק בזרעו. שני דברים חשובים, אחד אומר, אין שום חשיבות לקנות חלקה אחת עם כל הארץ מובטחת לך, אני לא בטוח, לא יודע, הקק"ל התווכחו עם הרמב"ן הזה, אבל הוא מסיים ונתקיים רק בזרעו, שזה מאוד מאוד חשוב, שלאברהם בשום מקום לא הובטח שיתנו לו את הארץ. לזור, תמיד לזור, אפילו התעכבנו לפני שבועיים על קום ויתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה על, על, על המשפט הזה, שזה תמיד לזרעו. אף פעם, ודאי שאברהם, הכוונה שהוא לא יקבל את הארץ. וכדי לבטא שהארץ של זרעו, הוא צריך ללכת למרות שזרעו לא ילך, כי זרעו יערבב, והם יהיו בהרבה מקומות, אבל הוא אחד שרק מבטא את הזה. אני חושב שכך ירצה קצת אבן עזרא לתר... עוד אפשר להגיד שהוא קונה, זה לא, לא קיבל, מה החוכמה לקנות. גם זה קק"ל לא הסכים. אבל אני חושב שאבן עזרא יענה על זה שזה סמלי. שזה נכון שהוא קונה ורק חלקה אחת, וזה הוא ולא זרו, אבל איכשהו יש פה איזשהו סמל. בעיקר למדנו שזה אף תירוץ פה הוא לא ממש... נותן תשובה. אני אציע תירוץ נוסף. יתרון קצת אצלי שאני אציע תירוץ אחד. ואני לא יביא כמה דברים כדי לחזק ועוד ועוד ועוד, ואז מבינים ששום דבר. אבל אני גם חייב לומר שהשאלה הזאת היא לא שאלה כל כך חזקה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהמקום חשוב, אז למה יש עריכות בקנייתו? בסדר, יש עריכות בקנייתו. זאת אומרת, יש לי סיבה, אבל אני... זאת אומרת, גם בלי הסיבה הזאת אני חושב שזה כל כך חזק. אבל מה שכן, אולי נקדים את זה לפני הקריאה כדי להבין, וצריכים לדעת איך קברו בתקופת אברהם אבינו. אגב, גם בתקופת בית ראשון. שנסתם העיר שרבותינו הראשונים לא ידעו את זה, ואנחנו יודעים את זה, חזרנו לארצנו וחפרנו אותה בארכיאולוגיה. הראשונים. כן, לא, אנחנו נשכנו גם יפה. אבל זה נכון, שעד שהגיעו הבריטים, אף אחד לא עלה בדעתו. העותמנים לא חפרו, לא היה להם את המדע. הם התעניינו בעתיקות, גנבו לנו כמה דברים, את הכתובת של השילוח, אבל לא היה להם מדע, הם לא באו לאיזה מקום, גידרו שכבות. אז כך, בדרך כלל, אנשים מכירים את קבורת בית שני. והיא שונה ממה שאנחנו נדבר עליה. אז טיפה נזכיר, גם בבית שני, בבית שני הקבורה הייתה בשני שלבים. שלב ראשון,
שמו את המת במערה המשפחתית. ובשנה שני הוא נקרא אליקות עצמות, בדיוק. באו יש שנה או 11 חודש, מה זה? משם נצבע הביטוי נאסף אל אבותיו. נכון, אבל הוא לא בדיוק בדיוק משם, כי הוא בבית ראשון, אז עוד שנייה, אבל מבחינה הזאת זה דומה שיש שני שלבים. קבורה משנית, בבית שני הוקרים את העצמות, שמים אותם בגוסקה, יש כלי, לא חשוב, יש כלי אבן, יש כלי אחר, שצריך להיות באורך של עצם הירך, שהיא הכי ארוכה, זה אומר, ממש שמו את העצמות, והמערה הייתה משפחתית, והיה בכוחים, באמצע שוכב המת בשלב הראשון, ואחר כך שמים אותו באחד הכוחים במערה, וככה המערה אחת יכולה להספיק למשפחה להרבה דורות, כי עושים בה עוד ועוד כוחים, בבית שערים מצאו במערה של רבי, כוח באדמה, וזה הסביר איזה ירושלמי קשה, ממש יש לנו את זה, יש כתובות, אפשר לדעת לפי המערות, אם הם עשירים ועניים, אם הם כתבו עברית או ארמית או יוונית, סיפור מעניין. אבל זה בבית שני. לפני זה, באבות, בבית ראשון, זה קצת שונה. גם יש קבורה משנית, אבל אין כוחים, אלא יש חדר סמוך למערה או מתחתיה. החוקרים קוראים לו מאספה, שחזור שאולי זה היה השם המקורי. הבעיה הייתה שהם שמו במערה, איזושהי אולי תפיסה שהמת עוד נמצא שם בשלב הראשון. שמו שם גם אוכל, גם נרות, אבל בעיקר תכשיטים וכל מיני דברים של המת. וזה הדבר שהביא לכך שהמערות לא השתמרו. באו שודדים כדי לקחת את השודדי קברים. אבל מערה אחת שהייתה קצת נסתרת, נמצאת בגיא בן הינום, למעלה, ליד מרכז בגין. מצאו שם את הכתב הקדום ביותר שיש לנו מהתורה, זאת אומרת, את הטקסט. קודם יש לנו רק ברכת כהנים, בדיוק. ברכת כהנים מתקופה עתיקת יומין, זה מרגש, עשויה מכסף. ומאמרות אלה שמצאנו, אנחנו מבינים שאז קברו בצורה קצת שונה. שמו את המת, לא היה פה מגבלה של שנה או 11 חודש, אלא שמו אותו עד שצריך עוד פעם את המקום. בקבורה המשנית, שהייתה פחות חשובה, לא שמו בכלי, אלא בחלק התחתון של המערה, או לפעמים זה לא תחתון אלא שני, תלוי בטופוגרפיה, אלא לידו, שמו שם את העצמות. זרקו לשם את העצמות, זרקו, הניחו. פשוט פינו את המקום. היה חדר אחד שהיה גל עצמות, וחדר שני שהיה מת האחרון, או אפילו שניים, יש המקום. אבל מי קבר ככה ומי לא קבר ככה? עוד מעט תזכרו בשיעור של לך לך לפני שבועיים. חילקנו את העולם העתיק. לשניים. המצרים זה, הם לא קברו ככה, אבל הם קברו גם במבנים המלאכים מפוארים, ואחרים יש לנו שירות כאלה. היום מי לא קבר ככה בכלל? מי לא קבר, מי לא היה לו חשיבות למקום? לא. הקהל, העולם התחלק לשניים בתקופה הזאת. אנחנו יכולים לקרוא להם חקלאים ורועי צאן. מקין והבל עד הכניסה לארץ, שאבותינו הפכו לחקלאים, התורה היא על הרקע הזה. ודיברנו על זה, בזה שאברהם אומר ללוט, תסמיל וימינה וימינה וסמילה, הוא התכוון תלך צפונה ונלך דרומה, והוא הולך בכלל מזרחה, כי הוא רואה את כיכר הידי, כי כולם משקה, כי גן השם, כי ארץ מצרים. זאת אומרת שהוא הופך לחקלאי. כל הזמן יש לנו את המתח הזה. קבורה של נוודים, במקרה יש לנו, או לא במקרה, עם רחל. נוודים, כופרים, בדרך. שזה, בדרך זה אומר שאין ציון. זה הבדל מאוד מאוד גדול. אגב, אם זה מישהו חשוב, אז הם עושים, או שותלים עץ, או הפוך, או קוברים אותו תחת עץ, או איזשהו הר חשוב שעושים שם איזה קבר שייך. זה לא חשוב, אז כן, צריך איזה ציון, אבל הציון הוא לא משפחתי, אלא טבעי. כשאחר כך בנדודים אפשר להגיע לדעת העץ הזה, מתחת זה קבור זה וזה, או על ההר הזה, אתם רואים, אתם קבור שייך זה וזה. וזה הבדל מאוד מאוד גדול. בגלל שהחקלאים, התפיסה הייתה שהאדמה,
הייתה של סבא שלי ושל אבא שלי, ואני קיבלתי אותה, ואני רושה אותה לבן שלי ולנכד שלי. היא כאילו קבועה. אנחנו אלה שבאים והולכים, והאדמה קבועה. עכשיו, הארץ, אני גם ירשתי אותה מאבותיי, ואני רושה אותה לילדיי. היא גם מספקת לי את כל המזון שאני צריך, וגם סבא שלי נקבר בה, ואבא שלי נקבר בה, ואני אקבר שלו, והבן שלי יקבר בה, והנכד שלו יקבר בה. יש אותה מערה, בקצה השדה, את השדה אני מאבד, ובקצה השדה אני נקבר, אחרי שאני אגמור את, את השנתות שלי לאבד את השדה. והבן שלי ימשיך לאבד את השדה, וגם הוא יקבר באותה, באותה מערה. זה הבדלי תפיסה מאוד גדולים בין קיבעון מאוד מאוד חזק לארץ, לארץ לקרקע, ויש איזו מילה ערבית, שזה צומוד. זה קשר של האדם לקרקע. צומוד. כמו תמשון המשבר של צמוד. ומול הנבדים, הרועי צון, לא יודע איך כולה הם הישמעאלים, שהם בדווקא, אין להם קשר לקרקע. יש לזה גם באסלאם איזו השלכה, גם לא נובדים, שקדושת קבר, בית קברות אצל האסלאם היא 40 שנה מהקבורה. והיום הם לאט לאט מאבדים את זה כדי להילחם בנו, כדי להגיד, לא, יש פה קבר עתיק יומי, ולמרות שבאסלאם אין קדושת, אין קדושת קברים עתיק יומי. טוב, זאת הקדמה שצריך להבין אותה כדי להבין את הפסוקים. אז בואו נקרא אתה יודע, הקדמות, כמה זמן נשאר לנו לפרק. והיו חיי שרה, מעט שנה, ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. כן, זה התחיל בחיי שרה ומסתיים בחיי שרה, פסוק חגיגי. יש גם ויחי. אם בפרשה יש בהתחלה נשמע עניין של חיים, אז תדעו שזה אומר שהיא מדברת על מוות. כן. היו חיי שרה, זה אומר היו ונגמרו. ואתה מוצרה בקירת הבאי חברון בארץ כנען. אני לא אכנס לזה שסוף העקדה, כתוב שאברהם הולך לבאר שבע. אז כבר אומרים, רגע, אברהם בבאר שבע, והיא נקברה בחברון. אז אולי הם חיו בנפרד בעקבות העקדה, ומגרד את הדמיון. אני לא בטוח שחייבים להגיד את זה, אולי זה לא רצוף, עברו שנים. לא יודע, מעניין, לא נתקל. ויבוא אברהם מספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מתו. מדבר אל בני חת למור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי. כדי להבין את הפסוק הזה, אני צריך לקרוא את שני פסוקים. ויבנו בני חת את אברהם למור לו, שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך, מקבור מתיך. מה הוא ביקש? ומה נתנו לו? נשמע, הוא ביקש, והם אמרו מיד, יאללה, קדימה, מה שאתה רוצה, זה ממש לא נכון. מה הוא רוצה? מה זה אחוזת קבר? ומה הוא רוצה לעשות במערה הזאת? לקבור את השושלת. פתאום רוצה אחוזת קבר, מי שלא. ומה הם מציעים לו? זה לא כוח הוא במערה שלנו. בדיוק, הם אומרים, במבחר כברנו, אז אני לא בטוח שאין לה כוח, אם אין לה כוח הוא כבר מה שבעים שנים, כן, מציעים לו. תעשה אותו באיזה מערה שאתה רוצה. אחר כך, כשהוא יצטרך, אז הוא יעביר אותה למאספה שלו. באיזה מעלה שאתה רוצה, תקבור אותה. זה לא מה שהוא ביקש. אני לא בטוח שזו התחלה של מסע ומתן. זו שאלה, מתי מתחיל המסע ומתן? זה יכול להיות שהם פשוט אמרו לו, תקבור, תקבור. אבל אם אתה רוצה לקנות, זה כדי לקחת לנו כסף. לא, זה יכול להיות, אבל לא בטוח. יכול להיות שבשלב הזה, הם פשוט חושבים שהוא לא הבין. אתה נודד פה, אתה רואה. מה פתאום, למה שאתה רוצה, ולמה שניתן לך? זאת אומרת, זה שני הדברים, מה פתאום שתקח? אם אתה מחפש איזה מקום כמנהג הישמעאלים, שעוד לא קראו להם ישמעאלים, כמנהג הרועים, כמנהג הנבדים, מחפש סתם טכנית איזה מקום. בבקשה, אנחנו מכבדים אותך, וזה באמת יפה. אם זה באמת לא התחלה של מסע ומתן, זה הרגע היחיד פה שזה יפה, כי מיד אחר כך מתחילה המסע ומתן. אולי גם זה חלק מהמסע ומתן, שאומרים לו, תשמע, את זה אנחנו מוכנים לתת בחינם. גם כי אנחנו אנשים טובים, אבל בגלל שאנחנו מבינים שזה לא מה שאתה רוצה, אז נתחיל עם זה. יכול להיות, אני לא בטוח, אני פה דן אותם לכף זכות, שיכול להיות שהם לא עלו בדעתם. כי הוא מבקש בקשה מאוד מאוד מפתיעה. מה פתאום שאברהם יקבור באחוזת קבר? תקבור אותם.
כמנהג הכופרים. אני מתלבט עכשיו אם להגיד את זה או אחר כך, בואו נצטרך את זה לאחר כך, אני אשכח את הגיד, תזכירו לי, על יש של אברהם ואלון בחוד. אברהם צריך לקבור כמנהג הנודדים, באיזה מקום ציון, אם היא חשובה. ואם לא, אז סתם בדרך. ובכל אופן, הוא מבקש מהם אחוזת קבר. אז אמרו לו, תקבור איפה שאתה רוצה. הוא יגיד להם, לא, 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 אני רציתי אחוזת קבר. כן. אולי הם מבינים אותו לגמרי, אם שאתם אומרים, שמע, החוקים שלנו אנחנו בוחרים עצמנו אדמה, זה השטח שלנו, אם אתה רוצה לבוא להתארח, לדעת בעצמות, אחלה, אם אתה רוצה לבנות אחוזת קבר, אין סיכוי. יכול להיות, יכול להיות. אבל אני, אם אתה כבר אומר שהבינו אותו, אז אני רוצה לדון אותם עוד, אם כבר לא אומרים שהם היו אנשים טובים, אז אני כבר רוצה להגיד שכבר התחיל המסע ומתן. להגיד שלא אין סיכוי, אלא שהם אומרים לו אין סיכוי, כדי בסוף שיבין שהוא מבקש בקשה גדולה, ואז הוא יוצא מהם הרבה כסף. אני לא חושב באמת שאין סיכוי, אלא יותר נראה לי שיכול להיות שאומרים לו אין סיכוי כדי להבהיר לו שזה יקר, או שהם באים בתמימות עדיין. אבל זה התמימות עכשיו תיגמר. יש אבל ערך מיוחד דווקא בקריית ארבע חברון, או שזה בגלל ששרה מתה שם? לפי הסיפור זה כי שרה מתה שם. זו השאלה שאני שואל את עצמי. מתה מות שרה בקריית ארבע חברון בארץ כנען, אם הייתה מתה במקום אחד, היו לוקחים אותה לקבור במקום אחר, אז זאת הייתה שאלה טובה. אבל בגלל שבכוונה כותבת התורה היא מתה בקריית ארבע, עכשיו, השאלות האלה נורא חשובות, בגלל שניסוח התורה הוא למקבלי התורה, שהם כבר היה, כבר הייתה קיימת מערת המכפלה, כן? זה מסביר, ואז אחרי אפשר להגיד את כל מה שאומרים במדרשים, שלא יודע, קבורים שם אדם וחווה, להוסיף לנו איזה פרטים, אבל אין, היא מתה שם, ואברהם קונה את זה, וזה מה שמקדש את המקום, איך נקרא לזה, זה מה שהפיך את המקום לחשוב. הסיפור שלנו, זה לא שהסיפור הוא בגלל משהו. ויקום אברהם וישלחו לעם הארץ לפני חטא, וידבר איתם לאמור, אם יש את אשכם לקבור את מתי לפניי, שמעוני ופיגעו לי באפרון בן צוחה, וייתן את מערת המכפלה אשר לו אשר יקצה שדהו, בכסף מלא יתנה נעים בתוככם לאחוזת קו. וואי. אברהם עשה פה עבודת הכנה. יש פה מסע ומתן בין שני סוחרים ממולחים, שני צדדים, ובסוף שניהם יקבלו את מה שהם רוצים. אברהם עשה עבודת הכנה. והם לא ידעו את זה. חשוב סתם מישהו בא, רוצה לזה, הוא אומר, לא, אני יודע, כבר יש פה סקר, עשיתי סקר שוק, אני יודע איזה חלקה אני רוצה למי היא שייכת. בכסף מלא יתנה נעמים מתוככם לאחוזת קבר. זאת אומרת, לתת, בעברית מקראית, זה שני מובנים. זה גם לתת בחינם וגם לתת בכסף. אנחנו פחות משתמשים. אנחנו אומרים למכור, ולא אומרים לתת. אצל חז"ל, לקנות זה בכלל לקחת. לקוח, זה הקונה. אבל בהתחלה הוא אומר, וייתן לי, אז יכול להיות שהם עוד לא היו בטוחים, מה הוא מתכוון? ועכשיו הוא אומר, בכסף מלא. כסף מלא זה קצת נקרא, נראה כמו אלה שלא אוכלים קמח, אבל אוכלים קמח מלא, או לא אוכלים אורז, אוכלים אורז מלא. אתה לא רוצה כסף, אני אתן לו, אין לו כסף מלא. ועפרון יושב בתוך בני חטא, אז פה יש הרבה מדרשים, אבל יכול להיות שפשט זה שהוא אומר סתם שם עפרון, אבל הוא אכן יושב בתוך בני חטא. ראה עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חטא, וכל בעיר שער עירו לאמור. באוזני בני חטא ולכל בעיר שער עירו, שיחזור אחר כך עוד פעם, זה נורא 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 חשוב, בגלל שתחשבו על קניית שדה. שדה שייכת למישהו, מה זה אומר שהיא שייכת למישהו? זאת אומרת שהייתה, אמרנו, לסבא שלו ולאבא שלו והוא והבן שלו והנכד שלו, והוא כל בוקר בא ומאבד את השדה. איך שדה עוברת למישהו אחר? התורה אף פעם לא. לפי התורה אף פעם לא באמת עוברת למישהו אחר? לא, זו שאלה גדולה מאוד על היובל, אבל זה בארץ ישראל, עניין של נחלות, זו הערה טובה, ואולי היא אחת ההשלכות. היא נובעת ממה שנגיד עכשיו. איך שדה עוברת למישהו אחר? דבר ראשון זה חזקה, זה שתלמוד בבא בתרא, זה מאוד מאוד פשוט בעולם העתיק. יש סיפור במלכים עם האישה של יחזקאל שהייתה לנו בשבוע שעבר, אז בהפטרה של שבת האחרונה,
שהאישה שיחזקאל מחיה דנה, אישה שונמית, אחרי... מה זה? של אלישה, כמובן, כמובן, סליחה, סליחה, של אלישה. אלישה מחיה דנה, סיפור פחות ידוע, זה פרק, מנחים בית פרק ד', ההפטרה שקראנו, פחות מכירים, בפרק ח', ארבעה פרקים אחר כך, זה לא הפטרה, אז אנשים לא מכירים. הוא אומר לאישה הזאת, עומד להיות רעב, לכי לפלישתים. היא הולכת לפלישתים 7 שנים, חוזרת ו... לקחו לה את השדה. למה לקחו לה את השדה? מי שלא היה 7 שנים, מאבדים לו את השדה, עכשיו מה היא יכולה לעשות? היא באה לצעוק למלך. אז יש לזה סוף מאוד מאוד מעניין, זה סיפור חסידי, אני ממליץ לכם לקרוא, אבל סתם העיקרון שאתה נמצא בשדה, זה מה שהופך את השדה לשלך. ועכשיו, אם אני קונה שדה, הוא היה שם כל השנים, איך אני יכול לקנות? אני אבוא לשדה, מחר הוא יבוא לעבוד אותה. אני אגיד לו, אבל קניתי, הוא יגיד, מה, אני פה? איך אני מוכיח? עוד לא המציאו את השטרות, עוד לא היה כתיבה, ובירמיהו יש לנו שטרות, פה עוד אין שטרות. אז מה עושים? טקס לפני כל העיר. בכל בית שערים. זה חייב להיות ציבורי. בדיוק. אגב, להבדיל, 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 אצלנו להבדיל, אני מתכווה אצלהם שהיה לפחות פעם אחת להבדיל, נישואין או קידושין, אולי צריך להגיד. גם להיות, צריך להיות טקס לכל בית שערים, מחר אפשר להכחיש את זה. זה החשיבות שבטקסיות הזאת. זה חייב להיות לכל בעיר שערירו. שקונים שדה, עושים מעמד גדול. זה גם לא קורה כל יום, אז יש לחיים, לא יודע מה הם עשו, מנפצים בקבוק על הסלעים של האדמה. היה צריך להיות איזשהו טקס ציבורי. אז זה כל הזמן באוזני בני חטא לכל בעיר שערירו לומר. הוא לא צריך לדבר רק עם אברהם. לא אדוני שמעני, יש פה משחק עם הלא באלף ובב, ואם הקודם היה למור לא, כל האמירות, אתם רואים בפסוק ח' היה את אברהם למור לא. פה כתוב, כל הבא ישר למור, לא אדוני שמעני. אז יש שהציעו שגם זה משחק, האלף והבב בעברית זה אותו דבר, זה הבחנה יותר מאוחרת, יש גם הציעו שגם פה יש כאילו שתי אפשרויות לקרוא, לכל בעיר אפשר לו מור לא, אדוני שמעני. כזה שקוראים את זה לא אדוני שמעני, זה כדי כבר לקצור פה את הכפל משמעות. לא יודע אם מותר לעשות כאלה דברים, אבל זה נחמד. לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך. ואמרה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך, כבור מתך. פה הוא כבר כן מסכים לדברי אברהם, בהבדל אחד גדול, הוא לא מוכן לקבל כסף. ועכשיו המסע המתן הזה הוא הפוך מהמסע המתן שלנו. יש זה מסע ומתן מזרחי, ככה זה היה, יש לנו את זה גם בשכם וחמור, שלהבדיל רוצים לקנות את דינה, הרבו עליי מאוד מואר ואתנה. זאת מי שבא, אתה בא לחנות ורוצה איזה קד, אז לי נראה, אני אגיד לו, קד הזה לא שווה כלום, כמה אתה רוצה עליו? הוא יגיד לי, מה לא שווה כלום? זה שווה 200 שקל, בעצם שווה 20. ככה נשמע לי הגיוני. אבל פה זה הפוך. אני נכנס לחנות ואומר לו, וואי, איזה קד מדהים. כמה שאתה רוצה, אני אשלם לך עליו. ואז מה הוא אומר? בשבילך אני אקח כסף, קח אותו בחינם. ככה זה מתחיל. הפוך לגמרי. הוא רוצה הרבה כסף, אבל הוא מתחיל להגיד בחינם. אני רוצה לשלם כמה שפחות, אבל אני מתחיל כמה שאתה רוצה. בסוף נגיע לעמק. זה לצלח הזה, מה זה? כל אחד רוצה להיות הצער אחר זה כמו עסקה. כן, כל אחד גם צריך להשתתף ולהיות חברים, וגם אתה בסך הכל רוצה לקנות אצלו כאן. אז הוא אומר, זה כבר מסע ומתן. זה לא, אמרתי קודם, אני מתלבט. פה זה לא כי הוא בחור טוב, הוא לא מעלה בדעתו לתת לו בחינם מערה. מה שכן, אפשר, אולי, שזה ניסיון כזה להתחמק, שאם הוא ייתן לו בחינם, אז מחר הוא יחזור לעבוד איתה, והנודד הזה ילך. כן, בדיוק. ודאי שאברהם, יש לו אינטרס לשלם לעיני כל העם, כדי להפוך את זה לרציני. וישלחו אברהם לפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ למור, אך אם אתה לוש מעני, נתתי כסף השדה, קח ממני, והקברה את מתי שמה. והיה עפרון על אברהם למור לו, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ביני ונוחה מהי, ואת מתך כבו. אומר את זה רזבן שתי מילים, לחכימה ברמיזה. אז נהיה מי פה לחכימה, ויספיק לו הרמיזה של הרשבם,
מה זה החכימה ברמיזה? מה אומר עפרון לאברהם? זה מבלבל. כאילו אומר מה זה בינינו, לא עוד שקט. ולכן? ולכן, קח את השדה בחינם. הוא רומז לו כמה הוא רוצה, אבל לא אומר לו. זה לא מנומס, זה גם לא נכון. הוא אומר לו, אתה קח בחינם, מה זה קח בחינם? מה, אתה חושב שאני אתחשבן איתך על 400 שקל כסף, שזה סכום ענק? אבל כאילו הוא אומר לו, זה שום דבר. תחשבו על הקאט, שהקאט באמת שווה 20 שקל. ואני בא לו, קח את הקאט בחינם. הקאט של 200 שקל, אני אתחיל לתת לך 200 שקל, קח אותו בחינם. כשבעצם הוא רמז לו על המחיר, אבל רמז לו על מחיר גבוה מאוד. אני מתאר לעצמי שהוא ציפה שאברהם יגיד, מה פתאום, אני מתעקש לשלם, אין, פחות 50 שקל כסף אני משלם לך, פחות מזה אני לא יוצא מפה. ואז הוא אמר, רבה מאוד, הוא אמר 50, התחלנו את המסע, את המסע ומתן, בלי שאף אחד מהם אמר במפורש שזה הסכום שהוא רוצה לקנות. זה, הוא לא אמר לו, תן לי 400 שקל. הוא אמר, קח בחינם, תקבור את המת, מה, אני מתחשבן איתך על 400 שקל כסף? כך הוא אמר לו. ואז אברהם לא מתמקח. זה ההפתעה. מוציא מיד את הכסף ומשלם. למה? לא חבל על הכסף? לא רוצה להמשיך למרח. זה לא רק הזמן. דבר ראשון לא חשוב לנו. דבר שני, כנראה עשיר, יותר חשוב לעשות מהכסף. אבל גם מה שאמרת קודם, מה שאמרת קודם, הרי למה הוא רוצה לשלם? כדי שזה יהיה שלום, שלא יעשו לו אחר כך בעיות. ובשביל זה כמה שהוא ישלם יותר, הוא יותר קובע את זה שאכן יש לו מחירה. יותר מזה, ידו על התחתונה, בגלל שהוא לא עומד לאבד את השדה הזה. אברהם ממשיך בנדודיו. הוא לא מתיישב באחד המקומות, בטח שהוא לא הולך עכשיו לאבד שדה בין החיטים בקריית ארבע. ולכן הוא צריך לעשות טקס שידברו עליו, שלא רק כל אנשי עירו יהיו שם, אלא גם יגידו, אתה יודע, אולי גם מעלה את ערך הנדלן במקום, אני לא יודע, אלא שידברו עליו שנים, שיגידו, בא לפה איזה רואה מוזר לקבור את אשתו, בשביל זה הוא קנה שדה בסכום עתק. אז זה וישמע אברהם לעפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף שדיבר באוזני בני חטא, 400 שקל כסף עבור לסופר, והיעקום, תראו איזה דגש, שדה עפרון, אשר במכפלה, אשר לפני ממרי, השדה, ומערב של בו, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב, לאברהם למקנה, לעיני בני חטא בכל באל שער עירו. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה אשר פני ממרי חברון ברסנם, ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוז עד קבר מעת בני חטא. זה כל כך חשוב שזה יחזור גם בפטירת אברהם בתולדות. אפשר לפתוח, לא חייבים, זה פרק כ"ה פסוק ז', ואלה שני ימי חיי אברהם, מעט שנה ושבעים שנה וחמש שנים, ויגבה וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, ויאסף אל עמיו, ומי שהזכיר קודם שויאסף זה יכול להיות שנתאר כבר את הסוף, ויגברו אותו, יצחק וישמעאל בניו, אל מערת המכפלה, לשדה עפרון בן צוחר החיתי, אשר על פני ממרא, השדה אשר קנה אברהם, בני חטא, שם מקובר אברהם ושרה אשתו. סימן שזה עבד. כן, בדיוק, סימן שזה עבד. אז למה היה כל כך חשוב לאברהם ומה רצו בני חטא? אני חושב שכל הזמן הזכרנו את זה פה ברקע. כן. למדנו בכיתה אחרי כיתה זין, במחלקות שלנו, פירוק שלו, שכאן זה הרבה יותר פוליטי. כל הכיתה הזה של בני חטא מול אברהם, זה כאילו עובר על, נגיד, על פסוק ד' מכיר תושב אנוכי מכם, שהמעמד האזרחי שלו לא היה המעמד של אזרח לכל דבר בבני חטא, ולכן כשהוא קונה את השדה, הוא קונה אותו מבני חטא, כולם. וכשהוא בעצם דופק גם בגלל זה, שהוא משלם 400 שקל כסף, הוא דופק לו, כאילו, הוא עושה כאן מהלך פוליטי. אז יכול להיות שמה שאני אגיד יתקשר. גם החיטים עושים פה, החיטים לגב עצמם מגיעים מהצפון. יש לנו, טוב, לא חשוב, יש לנו חוקי החיטים. לא חשוב. ככה. אברהם אמור לקבור את מתו בדרך, באיפה שהוא נמצא.
זה לא כל כך חשוב, הוא רואה, אין לו חשיבות לאדמה, הוא לא ירש אדמה מאבותיו, הוא לא מוריש אדמה לבניו. הוא לא חי כל חייו בשדה, מקבל ממנה את התבואה ונקבר בקציה. אבל למה בכל זאת חשוב לו להיקבר כאילו הוא קשור לאדמה? כי לא זה כבר לא יעזור, אבל הבנים שלו... לבנים שלו, בדיוק. מעשה אברהם, הם מעשים. אמרנו, אולי לזה רומז, זה אבן עזרא בדבריו. אברהם אין לו קרקע. אבל יש לו חשיבות לקרקע. סתם נודד, סתם ישמעאלי, סתם בדואי נודד, כי הקרקע שאני נמצא עליה לא חשובה. אברהם נודד מסיבה הפוכה, בגלל שכל הארץ חשובה, אז אני קם והולך לרוחבה ולרוחבה, בגלל שהארץ הזאת תהיה של בניי. הארץ כן חשובה לו. הוא לא יושב בחלקה אחת, כי לא רק חלקה אחת חשובה. זה שאדם יושב בחלקה אחת אומר, אני יושב בחלקה הזאת, ואתה בחלקה הזאת, ואתה בחלקה הזאת, וככה כולנו יושבים בעיר הזאת, וכל השבט יושב באזור שלו, וכל השבטים ביחד יושבים בכל הארץ, והארץ נורא חשובה לנו. אבל ככה זה, החקלאים שיושבים בארץ הם חלק מעם. הנודד הוא לא חלק מכלום. הוא נודד. אבל אברהם הוא נודד כשהוא כן חלק מהארץ, כן חשוב לו הארץ. ולכן הוא רוצה להיקבר כדרך יושבי הארץ, בגלל שהוא קשור לארץ, בגלל שזאת ארץ ישראל, הארץ המובטחת. ועכשיו הוא צריך לעשות פה מהלך בריסקאי. הוא צריך להיקבר במערה שבקצה של השדה שלו, אבל אין לו שדה. אז מה הוא עושה? קונה שדה, כדי שיהיה לו שדה, שיוכל להיקבר בקצה שדהו. זה מהלך מאוד מוזר, אתה לא קונה שדה כדי להיקבר בקצה שלו, הפוך, הקבורה בקצה השדה זה תוצר לוואי לזה שיש לך שדה, אבל הוא צריך לקנות שדה כדי להיקבר בה בצורה שבה, כדי להשמיע לנו שהוא חלק מהשדה. היינו מצפים שהם יקברו סתם בדרך או הם חשובים תחת איזה עץ, וככה אפשר להסביר כמה פסוקים מוזרים כאלה בתורה, כמו למשל שאברהם נוטע אשל, הוא קורא לה אשל אברהם, זה שמו. יכול להיות שהייתה מסורת שיש אשל אברהם, אשל זה שם של עץ, מה זה אומר אשל אברהם? למה קוראים אשל אברהם? מה זה? אשל של אברהם. אשל של אברהם זה אומר שהוא קבור שם. ואותו דבר אלון בחוט, שאולי יש מסורת שקבורה שם רבקה. ואז אומרת התורה, אשל אברהם, זה לא אברהם קבור שם, אלא אברהם נטע את האשל. ואלון בחוט, לא רבקה קבורה שם, אלא מנקת רבקה. זאת אומרת, יש פה איזו טעות במסורת, התורה מתקנת. כי אברהם לא קבור תחת אשל, ורבקה לא קבורה תחת אלון. אלא הם קבורים במערת המכפלה. מה זה? מקורת שהתורה על הסגנון קבורה? אני לא בטוח. יכול להיות שהתורה אומרת שהנבדים יעשו מה שהם רוצים. אנחנו קשורים לארצנו. זה איזשהו שינוי, נגיד, כאילו שהנושא עולם נודד, אבל משהו. נכון. זה בהחלט שינוי. שינוי גדול מאוד, כי בתורה עם ישראל הוא נודד. מבחינת התורה, ממתי שעם ישראל מופיע, זאת האבות נודדים, עם ישראל נודד. בספר דברים הוא הכנה לכניסה לארץ. אמרנו שבה זה שאתה נודד מבחינה רוחנית, שאתה אין לך רכוש, זה יותר טוב. אבל זה שאתה לא קשור לארץ, זה פחות טוב. הארץ שלנו היא קדושה, ואנחנו כן קשורים אליה. הארץ היא מובטחת לאברהם יצחק ויעקב, ואנחנו יושבים בארץ וקשורים לארצן. יש במישהו שיושב במקום אחד, יש לזה חסרונות. עובדי האדמה הרבה פעמים הם עובדי אלילים, ומצד שני לפעמים עשירים, מרוב שהאדמה שלה נותנת להם יבול, ואז עשיר לפעמים שוכח את אלוהיו בכלל. זאת אומרת, הם או עובדי עבודה זרה או חילונים. אנחנו רוצים שיהיו לא זה ולא זה. יש גם חסרונות, אבל בהחלט יש יתרון לקבועים שהם קשורים לארצם. והפרשה הזאת נכתבה להשמיע לנו את המסר הזה, פשוט כמו שאמרנו, הוא עבד. הוא יחזור שוב ושוב. הוא יהיה אחר כך עם יוסף שיספר את זה לפרעו, שזה יהיה הקבורה המאתגרת ביותר במערת המכפלה של יעקב. יצטרכו לעשות מסע שלם. יכול להיות שבזמן שהוא לא פשוט לצאת ממצרים לארץ, כדי לקבור את יעקב במערה. יוסף
יספר סיפורי סבתא לפרעה כדי לשכנע אותו. ויגיד לו, אבי אמר ללמור, בקבר, בקבר אשר קריתי לי בארץ כנען. יעקב לא קרא לו קבר בארץ כנען, אבל ככה עושים הפרעונים. הם בונים בחייהם, מי שיזכור כאן במצרים. הפרעונים בונים בחייהם מבנים מפוארים כדי להיקבר שם. ויוסף אומר לאבא שלו, סליחה, יוסף אומר לפרעה, אבא שלי, יש לו קבר מפואר שהכין לעצמו בארץ כנען, כי נדבר איתו בשפה שלו. אבל אנחנו לא בשפה הזאת, אנחנו לא בונים לעצמנו קברים מפוארים. אנחנו נקברים במערות בקצה השדה, בטח לא מפוארים, ששם קבורים המשפחה. יעקב לא רוצה להיקבר בקבר שהוא קרא לו בארץ כנען, אלא רוצה להיקבר עם אבא שלו וסבא שלו, כדי לומר שהמשפחה הזאת שייכת לכאן. וזה מבטא את קדושת הארץ. ולכן אנחנו מבינים את קדושת קריית ארבע חברון, שאחר כך הייתה עיר בירתה של ממלכת יהודה. לא יודע ממלכת יהודה, של שבט יהודה. שבט יהודה הייתה עיר הבירה. כשדוד מולך על יהודה, הוא מולך מחברון. היה מתבקש שזה גם יהיה עיר הבירה של עם ישראל, כשהמלך מיהודה, כמו שעשו שאר המלכים. אבל דוד עושה מעשה. והוא יעזוב את חברון כדי למלוך על ירושלים, שלא התחלקה לשבטים, שנמצאת בין יהודה לבנימין, שהוא תפיסה שבנימין יהיו חלק ממלכת ישראל, שנמצאת במרכז, כאילו הוא זונח את הקדושה השבטית, כדי לתת לנו קדושה יותר גדולה. וככה ירושלים תחליף אחר כך את חברון. הזכרנו את הורדוס בהתחלה, יצאנו בסוף עוד פעם להזכיר את ירושלים וחברון, אבל הנושא פה זה לא שירושלים יותר חשובה מחברון, אלא שמערת המכפלה היא נורא נורא חשובה, כי היא יתן לראשונה. כי היא המעשה הראשון שעושים כדי לבטא את קדושת הארץ. ולמה נכתבה זאת הפרשה? כדי להשמיע לנו את הבשורה הגדולה הזאת, שתחזור בספר בראשית שוב ושוב. ושוב, בקבורת שרה, בקבורת אברהם, בקבורת יצחק, בקבורת יעקב. ובהתנצלות גדולה על רחל. כן, שרחל זה לא פעל. ורחל כן קברו אותה בדרך, כמנהג קוברי אורחי הדרכים, וככה אנחנו יכולים לראות מה היה האלטרנטיבה. כן, רחל זה קבר, אף אחד את יוסף לא יקבור בקבר רחל. זה לא קבר משפחתי, זה קבר מקרי. מקרי על הדרך. אז אני חושב שהשאלה לא הייתה כל כך גדולה למה כתבו זאת הפרשה, אבל התשובה פה היא תשובה מאוד מאוד חשובה, שאם מבינים איך הייתה הקבורה ולמה הייתה הקבורה, רואים שאברהם בצורה מאוד מאוד מתוחכמת עושה פה דבר לדורות, מתחיל לקבוע את קדושת הארץ, ואחר כך שבניו יחזרו הם יגידו זאת ארץ אבותינו, בזכות הפרשה הזאת. עד כאן, זהו, שכוח.